לכולם ותודה שחזרתם לצפות בעוד סרטון שלי. אז למי שעדיין לא מכיר אותי ופה פעם ראשונה, קוראים לי לרה, אני בת 23 ואני מחדרה. בסרטון האחרון קיבלתי כמה תגובות שביקשו שאני אעשה סרטון על הקעקועים שלי, וכמובן שאני שמחה שאתן אומרות לי על מה בא לכן לראות סרטונים, כי בא לי לייצר תוכן שאתן תאהבו ותתחברו אליו. אז יש לי 7 קעקועים ואני אראה לכם את כל הקעקועים, אני אסביר לכם מתי עשיתי ואני אדבר עליהם קצת. בסוף הסרטון מחכה הגרלה סופר שווה לכבוד ה-600 מנויים, אז תשתתפו ותגיבו לי למטה. נתחיל. אז הקעקוע הראשון שעשיתי היה בגיל 16 ועשיתי צמיד ברגל די גדול, שחור. אין לו משמעות, לרוב הקעקועים שלי אין משמעות מיוחדת. האמת שזה, ראיתי את זה אצל מישהי שממש ממש התלהבתי מהקעקוע הזה וישב לי הרבה זמן בראש והחלטתי לעשות כזה. אני זוכרת שבתקופה שעשיתי אז חברה שלו הגיבה לי כאילו, מה, עשית קעקוע כמו אצלה, נננה, וכאילו זה מה זה שטויות. אתם עושים קעקוע, תצפו שאנשים יראו את זה ואולי ייקחו מכם רעיון. והאמת, כאילו, אני ראיתי אחר כך גם שמישהי שמכירה אותי עשתה את הקעקוע כזה, וכאילו, מה אכפת לי? אני לא מכירה אותה, אני לא מסתובבת איתה, אנחנו לא עם אותם אנשים, נתת השראה. פאק איט, כאילו, למי אכפת? גם כאילו, היו כמה קעקועים שראיתי ש... שוב, נראה לי שלקחו השראה מהקעקועים שלי, כי זה אנשים שאני יודעת שמכירים אותי, ובאמת ממש לא אכפת לי, אני הכי מפרגנת, כאילו, אתם רואים את זה אצל בן אדם, אז למה לא? כאילו, אהבתם, תעשו גם, בואו. עניין הקעקועים כבר די חרוש. לצאת מיוחד מדי, כנראה שלא תיצאו, וכנראה שעשו את זה לפניכם, יעשו את זה אחריכם, אז לא לקחת את זה קשה. אוקיי, חפרתי, נמשיך לקעקוע הבא. הקעקוע השני שעשיתי היה הפרח הזה, בעצם בהתחלה עשיתי את זה ואז הוספתי את זה. עד היום אני מתלבטת אם הייתי צריכה להוסיף את זה, כי הוא הרבה פעמים כאילו אני מרגישה שהוא לא מסתדר לי בבגדים, נגיד כאילו בחולצה, זה נגיד לפעמים מרגיש לי קצת תקוע פה, אבל סך הכל אני אוהבת אותו. עניין הקעקועים אצלי הרבה פעמים בא בתקופות, הרבה פעמים קורה שאני עפה על הקעקועים שלי ומתה עליהם, והרבה פעמים קורה שבא לי להעיף אותם. כאילו, אולי בדיעבד היום כן הייתי עושה קעקועים יותר קטנים כנראה, כמו שאר הקעקועים שאני אראה לכם עכשיו, אבל לא נורא אם בעתיד אני אצטער על זה, אנחנו עם טכנולוגיה מספיק חדשה כדי להסיר את זה, ו... אני לא מצטערת על משהו שעשיתי. מפה אני לא זוכרת את הסדר של מה עשיתי איך. אני זוכרת שבגב עשיתי בטירונות, אני אראה לכם. זה הקעקוע בגב. אז אני זוכרת שבגב עשיתי את זה בגיל 18 כשהייתי בטירונות. אני זוכרת שהיה לי ממש קשה עם לטפל בקעקוע. זה היה מעשה לא כזה חכם, אבל זה לא היה נורא. אין לו משמעות, סתם אהבתי את זה ועשיתי. אחרי זה עשיתי את המשולש הזה עם הפרחים. זה לדעתי ראיתי באינטרנט, ראיתי באינטרנט בכל האתרים האלה של התמונות, וממש ממש נדלקתי על זה והחלטתי שאני עושה את המשולש הזה. האמת שזה די מיוחד בעיניי ולא ראיתי את זה אצל, כאילו סגנון כזה אצל, היום אולי כבר כן, אבל אז לא ראיתי את זה אצל הרבה אנשים, וזה ממש מגניב בעיניי שעושים צורה מכל מיני אלמנטים, שאצלי זה פרחים. אחרי זה עשיתי את המשולשים האלה, חצים, שרגע, הופה, שבצבא היו אומרים לי תמיד בדיחה, מה זה סמל של נגד, חשבו שכאילו המציאו את הבדיחה, אבל לא כולם אמרו לי את זה. אז האמת שזה מגניב, אני אוהבת את זה. ופה בצד השני יש לי את השם של אחותי, והאמת שאני צריכה להוסיף גם את השם של אחי, כי זה לא בסדר שיש
זה לא בסדר שיש רק את השם של אחותי, אז כנראה שמתישהו אני אוסיף גם את זה. והקעקוע האחרון זה הפלפילון המתוק הזה שעשיתי בגיל 17 עם חברה שהייתה חברה ממש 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 טובה שלי באותה תקופה. לא רבנו משהו כזה חס וחלילה, פשוט כן התנתקנו טיפה מאז כי פשוט כל אחת המשיכה בדרכה. ואני אומרת את זה נטו כי אני בטוחה שישאלו מה ואת לא מתבאסת שעשית הקעקוע הזה, אז לא, אני ממש ממש לא מתבאסת. קודם כל זה אחד הקעקועים שאני הכי אוהבת. בנוסף לזה, זה לא שחס וחלילה רבנו או משהו ויש לי מקום ענק בלב בשבילה, ואם את רואה את זה אז אני אוהבת אותך. אז באמת זה אחד מהקעקועים האהובים עליי. זהו בעצם, זה כל הקעקועים, ואני מקווה שאהבתם, התחברתם, ושנתתי לכם אולי קצת השראה לקעקועים. אם בא לכם לעשות משהו, אז כאילו אני הכי מפרגנות, אני לא מתעסקת בשטויות האלה של איתיקה ממני, עשתה כמו אצלי, כאילו לא, זה לא מעניין אותי. ועכשיו לחלק המעניין שזה ההגרלה. אז באמת החלטתי לעשות את ההגרלה לכבוד 600 מנויים שלנו, שזה סופר סופר מרגש אותי וזה כל כך משמח. ואני כמובן קודם כל אגיד לכם תודה על התמיכה, אנחנו חודש ביחד וזה מדהים, קצת יותר מחודש כבר, וזה פשוט מדהים בעיניי שכל כך מהר כבר צברנו 600 עוקבים, אנשים, כאילו לא נעים לי להגיד עוקבים או מנויים, אבל כמו משפחה קטנה שלנו ביחד. אז באמת בסרטון של האוסף תיקים שלי אני הראיתי את התיק הוורוד הזה של מייקל קורס, וכזה אמרתי בחצי צחוק, כאילו אני לא משתמשת בתיק הזה, אמרתי בחצי צחוק אם מישהי רוצה תיק אז דברו אליי, ובאמת מישהי הגיבה ואז הגיבו האם את אמרת סתם די מאחורי המילה שלך והכל בסדר, אין לי בעיה להביא את התיק, באמת שאלו אותי גם אם אני מוכרת אותו, אז אין לי סיבה למכור אותו, אני פשוט אביא אותו לאחת מכן. מה שצריך לעשות זה בעצם להיות מנויים לערוץ ולעקוב אחריי באינסטגרם, ובסרטון הבא אני אכריז על הזוכה. כמובן שתגיבו לי למטה שאתן רוצות להשתתף ואת השם משתמש באינסטגרם שלכם, שאני אראה שאתן באמת עוקבות אחריי. וזהו, זה התיק הזה, הוא כמובן שהוא מקורי, קניתי אותו בווינה בשנה שעברה, יש לו רצועה כזאת, הוא ממש מתוק. קניתי אותו בווינה בחנות של מייקל קורס באוסטריה. זהו, אני ממש ממש מקווה שתשתתפו, ואני מקווה שאהבתן את הסרטון, וכמובן שאם אהבתן אני יותר מאשמח שתעשו לייק ותירשמו לערוץ, תגיבו לי למטה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!